שמאלה, ימינה. כן, נכון. זה תקף. לאט, לאט. שים רוורס. בסדר. מתיישר. איפה דוד? דוד, צילמת אותי? איך היה טוב? עולה את התמונה. שוקי, קח רגע את האוטו קדימה. עוד פעם הוא בא לפה. עוד פעם, חכה רגע. כאן, הכי טוב זה לעלות כאן, שני גלגלים באמצע. רגע, אתה לא טוב באיזה מהלך. הבאת מצלמה. חבל על הזמן. כולם הולכים. כן, ככה אתה היית פרטה אז שם? אני עשיתי בחלום. אני לא יודע הוא בא לאותו מקום. לא ידעת מה יש שם. מה? כולם יועצים. יאלקה, קודם כל שיעלה פה דעתי. אבל הוא צריך לעלות מפה, אתם מכוונים אותו למקום לא נכון. הלוואי ויואל לא יעלה, שימלא צילומים. שלא יעלה. הוא צריך לעלות מפה. לא, פה זה לא יעלה בכלל. זוז, מתניה, זוז. הוא לא יגיע אליי, מה גז? איזה גז? אתם רוצים להקשיב לי? כן. תקשיב, תעלה בשני תעלה. קצת ניסיון. איזה ניסיון?